המשנה בפרקי אבות אומרת שכל אהבה שתלויה בדבר, בטל הדבר, בטלה האהבה. מהי האהבה? איך בונים אהבה? איך מגבירים אהבה? ומהי ההרפתקה הגדולה בעולם? כל זאת ועוד בהרצאתו של הרב אורי זוהר. מהי אהבה? שלום עליכם, ערב טוב וברך, גבירותיי ורבותיי. אף על פי שפה לא נמצאים גברים, אבל מכיוון זה גם מוסרט להידברות, אז מן הסתם יראו את זה גם גברים. יש מאמר של חז"ל בפרקי אבות. המאמר אומר, כל אהבה שהיא תלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה. וכל אהבה שאינה תלויה בדבר, אינה בטלה לעולם. איזו היא אהבה שתלויה בדבר? זו אהבת אמנון ותמר. איזו היא אהבה שאינה תלויה בדבר? זו אהבת דוד ויונתן. אז קודם כל זה מעניין מאוד, למה המשנה משווה אהבת גבר ואישה לאהבת שני חברים, דוד ויונתן. אינו דומה בכלל. אלא באמת אני חושב שהמשנה נוקטת שתי קיצוניויות. אהבת איש ואישה יש בה עוצמה אדירה של הגוף. אהבת דוד ויונתן אין בה שום דבר מן הגוף. והעולם שבתוכו אנחנו חיים מבלבל את היוצרות. אהבה שלומדים אותה בסרטים, וכל העולם לומד מהסרטים הכל. היא הולכת ברחוב, היא מחפשת, היא בודדה, היא פתאום רואה מישהו. יש איזה זיק, ניצוץ, ופתאום קורה משהו. ופתאום המוזיקה מתחלפת, והכל נהיה slow motion, והכל מרחף. וזה נקרא אהבה, ואיך זה נקרא באנגלית הביטוי להתאהב? To fall in love. נופלים באהבה, בום, נופלים באהבה. אין בלוף יותר גדול מזה בעולם. זה בדיוק בטל דבר בטלה אהבה. וזה לא יכול להיות שהאהבה הזאת לא תהיה בטלה. עוברת שנה, עוברים שנתיים, גם רוצים ילדים, הגוף משתנה. לא בגלל ילדים, זקנה, אישה נהיית בת 30, בת 40, קמטים. מה פתאום שעכשיו האהבה הזאת שהם קוראים לה אהבה תהיה אותו דבר? זה לא יכול להיות. כי הכל משתנה, ובייחוד שגבר בגיל 40 הוא בשיא עוצמתו וכוחו, ואישה בגיל 40 משתנה, אז אחוז הגירושים בארץ, אני חושב, אני לא יודע בדיוק, אבל נראה לי למעלה מ-50%, אולי הרבה למעלה מ-50%. על כל מסיבות 50% אחוז הגירושים בארץ. כל שני זוגות, זוג אחד מתגרש. וזה הכרחי. אני גיליתי בחזרה בתשובה מה זה אהבה. השגרה של החיים, העובדה שכן יש התנגשויות, ואתה כן בא הביתה, ואתה מצפה למשהו, ואתה לא מקבל מה שאתה מצפה. ואשתך מצפה ולא מקבלת. וזה יוצר מרירות. ולמה זה מגיע לי? עבדתי כל היום כולו. ובייחוד אם היא עושה איזשהו מאמץ, ומכינה לאיש שלה איזו סעודה, או מתקשטת, הוא בכלל לא שם לב. היא מאותתת, והוא לא קולט את האיתותים. איזה עלבון. אז נושא הדרשה הזאת, נושא השיחה הוא אהבה.
אז מה עושים? איך אפשר להפוך את הנושא המרכזי הזה בחיים, שנקרא אהבה, לנושא שהוא לא רק נשמר, אלא שמען הגבירותיי ורבותיי, הולך ומתגבר, הולך ונהיה יותר ויותר חזק. יכול להיות דבר כזה שאיש ואישה בני 50 ו-60 ויותר, יאהבו יותר מה שהיו בני 20. יותר. ולא רק יותר, אלא זה הולך ומתגבר. אז אם הגוף מוביל את המהלך, אם התאווה מובילה את המהלך, אם התשוקה, הדברים האלה שהמשנה קוראת להם תלוי בדבר, זה חייב ללכת ולרדת, וגם אצל הזוגות שלא מתגרשים, זה הולך ויורד, הולך ויורד, עד שמגיעים המצב הכי טוב, למצב של סטטוס קוו, מודוס ויוונדי, חיים, חיים זה בצד זו, וזו בצד זה, במצב הטוב ביותר. ואפשר לראות את הזוגות האלה הולכים, הייתי עכשיו בתל אביב לא מזמן, כבר הרבה הרבה שנים לא הייתי בתל אביב, אבל לא הייתי שם ממש, עברתי אולי, אבל לא הייתי, אבל שם הייתי עכשיו איזה יום, יומיים, באיזשהו מקום, ברחוב שלמה המלך. רחוב שלמה המלך זה כמו בית קברות פחות יותר, מ-6:30-7 בערב, זהו כמעט, ואז אתה רואה פתאום איזה זוג אנשים הולכים, אחד בצד השני, לא מדברים, הולכים, זה טיול כנראה, ב-8 בערב עושים טיול, אז הולכים אחד ליד השני, אתה מבין שהם די 70-75, הולכים. ראיתי גם זוגות אחרים, ראיתי איש אחד הולך עם כלב גדול, וגם אישה, כל מיני זוגות, הולכים זה על יד זה. מאוד עצוב. גילינו התורה שהיא מקור חיים, שיכולה להיות אהבה שהולכת וגדלה ללא שום קשר, לא לגיל ולא למצב הגופני הזה או אחר, הולכת וגדלה, מפקה. איך? אז התורה מגלה לנו. התורה אומרת, ואהבת לרעך כמוך. וכשהגויים באו להתגייר ושאלו את הלל, למדת על כל התורה על רגל אחת, את כל התורה כולה על רגל אחת, אמר להם הלל, ואהבת לרעך כמוך. אז הוא כל התורה כולה. יש לי פה כמה קושיות. איך אפשר לצוות על אהבה? איך אפשר, בורא עולם מצווה אותנו, הוא אומר, אני מצווה עליך לאהוב אותו, שאני אוהב אותו כמו שאני אוהב את עצמי. וזה קשה מאוד, כי תראו כמה אני סימפטי וכמה הוא לא סימפטי וכולי, מה? ואני כל כך נחמד וזה, שאני אוהב אותו כמוני. אני מדבר אליך אישית, כבוד הרב. אני מקווה שאתה מקבל את זה באופן אישי, כן? אתה בכלל לא שם לב להרצאה, מה איתך? הוא מצלם, לא אכפת לו. איך אפשר לצוות אותי לאהוב? זה מנוגד לכל המושג של אהבה. אני לא מרגיש. ולא שאני לא מרגיש. לפעמים אתה מתעצבן. אולי לכם לא רוצה כל כך להתפלל בבתי כנסת. אנחנו ברוך השם פעמים, 3 פעמים ביום, בתי כנסיות. אז יש מניינים קבועים. ואני כבר יודע שהטיפוס הזה, בדיוק בזמן קריאת שמע, למה? תשתוק, תן, נתרכז. וזה ככה, והוא ככה, וזה דופר את הספסל. ואומרים לך שתאהב אותו כמו שאת אוהב את עצמך, ומצווים עליך. איך אפשר? לא רק ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם אלוקיך, בכל לבבך, ובכל נפשך, ובכל מאודיך, ואני מצווה עליך, אומר בורא עולם. זה מושג אחר לגמרי באהבה. זה הפוך לגמרי. אז כשאני שאלתי, יהודי תלמיד חכם, איך אפשר לשמר את האהבה? הוא אמר לי משפט שבעצם שינה את חיי. הוא אמר לי, תראה את הטוב שבבן הזוג. אני ממש לא לראות את הטוב. לרמות את עצמי. לשקר, לראות את הטוב ולא לראות את הרע, אבל אני רואה גם את הרע, מה? להגיד, לא, זה אני לא רואה? הוא אמר לי, תגיד לי, אתה באמת חושב שאתה מכיר את הזולת, אשתך,
בניך, בנותיך. אתה באמת חושב שאתה יודע מה קורה שם בנשמה של הזולת? גבירותיי ורבותיי, אנחנו לא יודעים שום דבר על הזולת. עולם שלם, אנחנו מסתובבים, מדברים, חיים ביחד, הכל ביחד. עולם שלם נסתר מנגד עינינו לחלוטין. לחלוטין. יש בזה סוד גדול, וזה מוכרח להיות כך. כל אחד וכל אחת מאיתנו, זה נשמה מיוחדת, היא רואה את העולם בדרך שלה מיוחדת, שלא זהה עם שום דרך אחרת. אין אפשרות בכלל להיות הנשמה של הזולת. אתה לא יודע כלום. יש קשרים. כשהאדם הזה הקרוב אליי מאוד מאוד, כשהוא אומר לי משהו, מגלה את ליבו, אז הוא אומר דברים הכי אמיתיים. אבל מה שאני שומע ומה שהוא אומר, זה שני דברים שונים לחלוטין. אני שומע את זה במערכת שלי, במושגים שלי, בעולם שלי, ואני בטוח שאני מבין, ואני מזדהה איתו. ואני אומר, אתה כל כך צודק, מ-100%. ואני הוא מדבר על דבר אחר לחלוטין, הוא מדבר על דבר אחר. נכון, מערכת המילים מאפשרת לנו קשר, אבל מה שאני מבין במילים, מה שהוא מבין במילים, עולמות נפרדים לחלוטין. השכר שלנו לעתיד לבוא לעולם הבא, זה היום בתור הרה מוסגרת, היא הגילוי של הזולת. אין אדם שלא נכווה מחופתו של חברו. מה פירוש? זאת אומרת שפתאום אני אהיה בעולם שלו, ואני בהכרח חייב להיקוות כדי להתחבר. אני אסביר בשתי מילים מה אני מתכוון להגיד. הרי הגיהנום, שנזכר כולנו בעזרת השם אפילו לא לעבור בו, הגיהנום מה עניינו? להסיר את הקליפות שאנחנו הלבשנו על עצמנו בעולם הזה. להוריד את הקליפות, לאפשר התחברות עם בורא עולם. אנחנו בעולם הזה מסתובבים קליפות של תאווה, גאווה, קנאה, בצע, כעס, נתירה, נקימה, כל הדברים, כל מה זה. והכל מתלבש על הנשמה. והכל צריך להוריד. הגיהנום הוא לא עונש, הגיהנום הוא צירוף. הוא מצרף את האדם, הוא מוריד את כל המניעות שלו, את כל מה שמאפשר לו להתחבר עם מרכז הנשמה שלו, עם השכינה הקדושה, עם הקדוש ברוך הוא. שזה אותו דבר, מרכז הנשמה של כל אחד מאיתנו, זה ושכנתי בתוכם. הנשמה הפנימית הפנימית היא אלוקות. וזה צריך להתחבר עם המקור שלה, עם מקור כל החיים. לכן ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם אלוקיך, זה אותו עניין. מתי אני יכול לאהוב את השני בדיוק כמו שאני אוהב את עצמי? אם אני מבין שמקור הנשמה שלו ומקור הנשמה שלי הוא אחד. אנחנו רואים את זה, שמע ישראל, השם נותן השם אחד, בכל, בכל הבריאה כולה, קל וחומר בזולת, המקור של החיים, של הנשמות, הוא אחד, ואני יכול לאהוב את השני, רק אם אני מבין שאני והוא באמת אחים תאומים ממש, יצאנו ממקור החיים, הנשמות שלנו יוצאו ממחצב הנשמות, מתחת כיסא הכבוד, שזה אחדות השם. אז הגיהנום בא להוריד את זה. עכשיו, כשאני מתחבר עם הזולת, אני צריך גם להוריד את הקליפות שמונעות אותי מלהתחבר אליו. לכן אין מי שלא נכווה מחופתו של חברו. אני חייב להיכוון. מה זה קביעה? קביעה זה הגיהנום הזה. זה שריפת המפריד. השריפה, שורפים את מה שמונע אותי להתחבר עם השני. כשאני מתחבר עם הזולת, ויורד את הקליפה הזאת שמנע אותי, אין שמחה ותענוג יותר גדול מזה בעולם. זאת הרפתקה שכל העולם הזה כולו לא יכול לספק מילימטר אחד ממנה. זאת הרפתקה הכי אדירה בעולם. להיות הזולת. לראות את החיים בעיניים שלו. לראות את העולם בעיניים שלו. לראות אותי בעיניים שלו. להזדהות עם עצמי איך הוא ראה אותי. מה? וואי, אדיר, לא יאומן. וההתחברויות הולכות וגדלות, זה כמו זיווגים, של התחברות הולכת וגדלה, הולכת וגדלה, שגם מולידה עוד מציאויות, לא ניכנס לזה, וכולם מתחברים מסביב לאותה נקודה מרכזית של השכינה הקדושה, שהיא אחת ואחדותית בנשמות של כולנו. אז עוד הפעם, שבורא עולם מצווה
תאהב את השני כמו שאתה אוהב את עצמך, אז באופן שכלי אנחנו מבינים את זה. מקור החיים שלו ומקור החיים שלי הוא אחד, השכינה הקדושה, אני חייב להוריד. אז זה אמר לי התלמיד חכם הזה, תראה את הטוב, כי אתה באמת לא יודע את השני. אתה לא יודע אותו. אז כשאתה רואה את הטוב, וזה משפט המפתח, אתה לא נפעל ממנו, אתה פועל עליו. לכן אמרתי שבעצם ההרצאה הזאת, היא יותר צריכה להיות מתאימה לגברים. אבל היום הכל הפוך, גם העולם הפוך. אז אני חושב שגם אתם יכולות לקיים איתו דבר, אולי אפילו יותר טוב מהגברים. תכף נראה איך. כשאתה לא נפעל, כשאתה פועל, אני רוצה לראות את הטוב, כי ממילא את המציאות אני לא יודע. את המציאות של השני אני לא יודע. אבל הוא רע, מה פתאום הוא רע? בואו נפתח עכשיו את הכל. לא אשכח, פעם היה לי סיפור. זוג בעלי תשובה. והכרתי אותם טוב, חברים טובים. לא ידידים בנפש, אבל חברים טובים. ויום אחד הוא מצלצל אליי. רועד, אני לא יכול יותר. אני לא יכול יותר. היא מענה אותי, היא מטריפה אותי. כל דבר ודבר היא כך וזה, והיא יורדת עליי, והיא לא נותנת לי חיים. הוא נותן לי רשימה, הוא מדבר איתי חצי שעה, אני אומר, אתה חייב להתגרש. ואני יודע שהוא אומר אמת, הוא לא משקר אותי. הוא לא מפרענו. ואז, מהשמיים, אחרי כמה דקות היא מצלצלת, והיא בוכה, היא לא ידעה שהוא צלצל בכלל. אני חייבת לעזור, אני לא מסוגלת. והיא נותנת לי חצי שעה דרשה, וכל מילה שהיא אומרת זה אמת. וזה ברור. אתה אומר, הוא עושה לך רע, איזה רע. מה שהוא עושה או מה שהיא עושה, הוא ייתן לך הסבר הכי עמוק בעולם, שאתה גרמת לזה. אני עושה לך רע? בוא נפתח עכשיו את התיק. מה היה אתמול? ומה עשית? ואיך דיברת אליי? ורב פגעת, והוא בכלל לא יודע. כלום! מה עשיתי? הוא יכול לשבור את הבית מרוב עצמים. לא עשיתי שום דבר. באתי, רציתי את זה. כן? ככה מדברים? ככה הגבת? אין לדבר תקנה. הרס גמור. בכביש אומרים, אל תהיה צודק, תהיה חכם. הצדק הורס את העולם. צדק הורס את העולם. אני צודקת ב-100%. והבעל צודק ב-100%. אין שום אפשרות. אמר אותו תמיד חכם, אומר לך בורא עולם, ואהבת, אני מצווה עליך. איך אני אוהב אותו? הרמב״ם אומר, איך אני אוהב את השם ואהבת את השם אלוקיך? אומר הרמב״ם, תתבונן בטוב, תתבונן בחוכמת הבורא, ומיד אתה אוהב אותו, הוא אומר. בואו נחשוב שנייה אחת. אני מסתכל בטוב הבורא, איך הוא ברא אותי, איך הוא מחיה אותי, איך הוא נותן לי נשמה, איך הוא נותן לי כוח לחשוב, איך הוא נתן לי את האפשרות להתקדם ולהתקרב אליו, נתן לנו את התורה הקדושה שלו, שהתורה הזאת נותן לי את האפשרות להתחבר אל הבורא ולמי יודע עצמו. טוב, רגע, מה עם אושוויץ? מה עם מיידנק? מה עם התינוק הראשון, שמה שקרה לו, קרה בר מינן, בר מינן? מה עם זה? מה עם המחלות? מה עם הגלויות? מה עם האינקוויזיציות? זה בורא עולם לא מנהג? אומרת התורה הקדושה, אתה יודע שכאשר יסר איש את בנו, כך הקדוש ברוך הוא מייסר אותך. בתוך לבבך אתה יודע את זה. תהפוך, אל תתבונן ברע. אבל זה בלוף, אני משקר. לא, אתה לא משקר. כי אתה פועל באמת על צפי ציווי מי שברא אותך, מי שעשה אותך ומי שמקיים אותך, והוא אומר לך, אני בראתי אותך ואני מקיים אותך ואני מצווה עליך להפעיל את האהבה. לא להיות נפעל, להפעיל, לתת. שמעתי פה את הרב מרקוביץ' אומר הנתינה. זה היסוד של הבריאה, הוא אמר. הנתינה. אני חייבת לפעול כלפי בעלי, כלפי הילדים שלי. כאוהב, זה לא קל, זה לא רגשי, תכף נדבר על הרגש. אולי מתעורר עם יד השאלה, אז אני אפעל כמו אוטומט כל ימי חיי, אני אוטומט, אני אכפה על עצמי, אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אבל זה לא נכון, זה לא אמיתי.
סתם מה, להיות, להגיד מילים או לשחק אותה, וזה באמת לא אמיתי? מיד, נגיע לנקודה. אבל כל פנים, למדתי יסוד אדיר. את המציאות אתה לא יודע. אם תהיה נפעל ממה שאתה חושב שזאת מציאות, אתה תיגרר אחרי המציאות. לאן המציאות הולכת? אל הקבר. הכל מתפורר. הכל מתפורר. אם אתה תהיה פועל ולא נפעל, אם אתה תיקח את דבר השם, ואתה בא הביתה, ואשתך פותח לך את הדלת בפנים של תשעה באב, ואתה אומר, שלום עליי, כמה את יפה היום. ואם תעשה את המעשה המבהיל, המזעזע את רשויות העולם בבריאה, וסתם ביום חול רגיל, יום שני, בערב, בשבע, אתה בא בעבודה, תבוא עם פרח. אה? מי חושב את זה? מה פתאום? זה לא שבת היום, מה היה זה? לא. סתם, בלי שבת. בלי שבת, בלי שום דבר. אתם יודעים מה מרוויחים בזה? 100 מיליארד עולם הבא. עשית חסד, עשית טוב בעולם, עשית טוב לילדים שלך, עשית טוב לבית שלך, עשית טוב לקדוש ברוך הוא. פרח. למה? סתם חשבתי עליך כל היום. גם אם הוא לא חשב עליה כל היום. תפעל ואל תהיה נפעל. ותפעל כבורא המצווה. אז כתוב, כמים הפנים לפנים כלב האדם לאדם. מסופר על צדיקים שהפכו לבבות של רשעים גמורים שבאו להרוג אותם. אבל מי יכול לעשות את זה ברגע כזה? צדיקים גדולים, והוא הפעיל אהבה כלפי אותו רשע. הוא הפעיל אהבה. הוא הפך את לבבו של הזולת. כמים הפנים לפנים כלב האדם לאדם. פירוש שאני מסתכל במראה, במים, אז אותם פנים שאני מראה למים, ככה המים יראו לי. והוא אומר, כלב האדם לאדם, יסוד אדיר, אם אני אתן אהבה בלי תנאי. בלי תנאי. זה לא פשוט, תכף נדבר על הקשיים. אבל אם אני אתן אהבה, אם אני אבין שאני באתי לעולם הזה לפעול, ואהבת לרעך כמוך, ואהבת את השם, אני מצווה את עצמי. אני אהפוך את לב הזולת לאהוב אותי, בלי להגיד לו מילה אחת. לא מוסר, לא תוכחה, לא דרשות, שום דבר. הוא יאהב אותי, היא תאהב אותי. אולי אפילו הרבה יותר. וזה אז נהיה איזון חוזר. כי אוהבת אותי, כי אני אהבתי אותה, אז אני אוהב אותה, כי אהבה אותי. וכן הדבר הולך וגדל ומתגבר. התחברות הנשמות היא אינסופית. ואז הגוף הופך להיות אמצעי של האהבה. לא התכלית של האהבה, לא הסיבה של האהבה, אלא הופך להיות אמצעי. אני משתמש בגוף שלי כדי לתת את האהבה האמיתית שאני חש כלפיך, כלפייך. זה מעיין שאין לו סוף. זה מעיין מפקה, כי הנשמה לא מזדקנת. תמידי חכמים, דעתה מתחוננת עליהם. הנשמה נהיית יותר ויותר קדושה. אני אגיד לכם את זה, יותר צעירה, יותר עזה, כי היא יותר מורידה את הקליפות של המוות, ויותר מתחברת עם מקור החיים. ממילא, תלמידי חכמים, דעתה מתחוננת עליהם. אפשר לגרום לנשמה להפוך להיות הארון נושא את נושאיו, הנשמה נושא את הגוף. הנשמה מפעילה את הגוף. הגוף מקבל כוחות מהנשמה ולא ההפך. זה נס שאפשר לגרום לו יום יום ורגע רגע. ומהו הנס? כשזה קרה, אז קיבלתי אישור, לא שכלי על הקדוש ברוך הוא. קיבלתי אישור בכל תא ותא מהחיים. אישור בלב. אתה רואה פתאום שאתה הופך את החיים שלך למתוחלטים, למכוונים. לא זה קרה לי, לא אני, מה לעשות,
אשתי הזדקנה, לא, מה לעשות, היא עשתה לי ככה, זה... אין, אני פועל, אני מתגבר, ולא די שאני מפעיל את השכל לנשמה, אלא הנשמה הזאת הולכת ומקבלת עוצמה פי אלף יותר ממה שהייתה קודם, כי היא מתוכננת, מתוכלטת על ידי, סליחה, הגוף מקבל עוצמה מן הנשמה, והרגשות, הרגשות זה גם הגוף, והנשמה מובילה אותו, והגוף מקבל עוד ועוד עוצמה, והרגש נהיה יותר חזק. אהבה אדירה. אתה מתחבר עם הנשמה דרך העיניים. לכן אומרת הגמרא, קלה שעיניה יפות, אינה צריכה בדיקה. אולי בעלת מום, לא צריך בדיקה. אין מום. יש סיפור שלם בכתובות, ביבמות, מסכתות. הוא עשה מקח טעות. הוא אומר, מומים שפוסלים בכהנים, פוסלים גם באישה. הוא יכול לבוא להגיד, לא ידעתי שבאת המום הזה, אני רוצה להתגרש. יקבלו את הטענה הזאת. יש מומים שהוא לא ידע עליהם, פוסלים בכהן, פוסלים באישה, יהיה לו טענה להגיד, אפילו בלי שלם כתובה, זה מקח טעות. מקח טעות, לא ידעתי. אבל, מה זה קלה שעיניה יפות? אם החתן הוא לא פרייר, הוא רוצה לדעת את העיניים שלה. הוא רוצה לדעת את העיניים שזה הנשמה. כשאנחנו מדברים אחד עם השני, לא מסתכלים אחד על השני על הפה, לא מסתכלים אחד על השני על האוזניים, על הגוף, על העיניים. כשאומרים אחד מדברים בעיניים. למה אתה מדבר בעיניים? חיות, חתול, כלב, כשאתה עובר על ידו, הוא ככה מתכווץ ומסתכל, הוא לא מסתכל על הידיים שלך, הוא לא מסתכל על הרגליים שלך, הוא מסתכל על העיניים שלך. תשימו לב, הוא רוצה לדעת אם אתה הולך לעשות לו משהו, למה? עם היד אני אקיא אותו, עם הרגל אני אקיא אותו. שיסתכל ליד, לא, הוא מסתכל על העיניים. בעיניים הוא רואה מה אתה רוצה, מה אתה מתכוון, אפילו חצי שנייה לפני שתעשה את זה. כי הנשמה מובילה את הגוף. אז קלה שעיניה יפות, אם אתה יודע, באמת, הסתכלת. אסור להתחתן עם אישה בלי שרואים אותה. אסור להתחתן עם אישה בלי שרואים אותה. אז הסתכלת נכון, הסתכלת בעיניים, לא צריך בדיקה. שום מום לא יעכב אותך. שום מום לא יעכב אותך. זאת היא אהבה שהקדוש ברוך הוא מצווה עלינו בתורתו הקדושה. והנס, כשאנחנו מפעילים את האהבה הזאת, הרגשות לא רק נכפים, לא רק מתכופפים ונכנעים לנשמה, רגש זה חלק מהגוף. הרגשות והתאוות הכל, אלא הם הולכים ומתעצמים עוד יותר, כי הם נמצאים בנתיב האמיתי. אז הרגש הולך וגדל, הארון נושא את נושאיו, הנשמה נושא את הגוף, הנשמה נותנת כוח לגוף. אלה דברים מן המציאות. עכשיו, גברים ונשים, לכאורה, באמת אני צריך את זה לגברים. אני גם מקווה שגברים רואים את זה בסרט. למה? כי בטבע העולם, האיש משפיע, האישה מקבלת. כך אמרו העולם ברא את העולם. האיש מעניק, נותן, מביא תורה, האישה היא הבית. היא מקבלת, היא הכלי. אני רוצה לומר לכן גבירותיי, אנחנו נמצאים באמת בעולם הפוך. היום נשים שלא תלמדנה בבית יעקב מתמטיקה וביולוגיה וגיאוגרפיה והיסטוריה, הן לא תוכלנה להתמודד עם החיים. כשהצדיקה, זכותת הגנן שרה שנירר, זרת צדיקה לברכה, עשתה חידוש עצום בעולם, ואמרה, נעשה בית יעקב, שילמדו בו גיאוגרפיה והיסטוריה. זה אי אפשר לתאר את העוצמה, את ההצלה שהיא נתנה לכלל ישראל. חייבות ללמוד. זאת אומרת, אדם הביא את זה בתורה היה, כי לא שכי זה חשוב היסטוריה ומתמטיקה, אלא כיוון שצריך להבין שבאמת אנחנו לא יכולים להילחם ראש בראש נגד הכל. צריך לדעת מה כן ומה לא. זה דעת תורה. לדעת למה אנחנו כן. למה למשל דוגמה, כן? לא הרב שח, זכותו יגן עלינו, ולא הסטייפלר, לא יצאו חוצץ נגד רדיו. לא היה מלחמת חורמה נגד רדיו. שהתחילה הטלוויזיה, מלחמת חורמה
מי שיהיה לו טלוויזיה בבית זה רוח הקודש, רוח הקודש מוחלטת. לא תתקבל לו לבית יעקב ולא לחיידר ולא לישיבה ולא לשום דבר. למה? איך פתאום? מה? לדעת את הגבול הדק, להבין ברוח הקודש את ההבדל בין רדיו, לא שזה טוב, והשם מרחם, ודאי זה רע מאוד. אבל לדעת שפה אני לא נלחם ופה כן, זה דעת גדולי ישראל, דעת תורה. אנחנו לא יודעים לעמוד על זה. זה מהשמיים, שחזון איש, שאלו אותו, מה פתאום יארג ובא לי יעבור על שירות לאומי? מה פתאום? הבנות תיסענה באוטובוסים, ותגענה למקום, ותלמדנה רק ילדים, ולא יש שם לא חיינים, ולא גברים, ולא שום דבר, ותחזורנה הביתה באוטובוסים, והכל 101%. הוא אמר, יהרג ובא לי יעבור, הוא הציל את כלל ישראל. שאלו אותו, איפה זה כתוב? הוא אמר, פה זה כתוב. הוא יראה לחזה שלו. כאן זה כתוב, זה דעת תורה. לדעת את הדבר הזה, איפה אני נעמד ובירג ובא לי עבור, לא נותן לעבור. ואיפה אני, אומר כן, אני מקבל את זה. בית יעקב זה החידוש מזעזע את אושיות היהדות, וכל גדולי ישראל קיבלו את זה. צריכות להבין איך היה המצב שם. כל כבודה בת מלך פנימה. מה זה נוגע? ובאמת זה לא כל כך עקרוני וחשוב שהיא תדע את אורך המיסיסיפי ואת הגובה של הימלאיה. זה לא משנה. ולומדות כל מיני דברים ומשננות ובגרויות ולא יודע מה, כל דברים כאלה. זה לא משנה. אבל אם לא תיתן, אם לא תזרוק לסעיר את החלק הזה, זה לא יחזיק מעמד. אותו דבר, אנחנו צריכים לדעת שהעולם השתנה לגבי נשים וגברים. היום אתם חייבות לשאת את המטלה הזאת עליכם גם. וכשהאיש שלכן לעתיד לבוא או בהווה, עומד ויש המון טינה והמון כעס והמון אי רצון, וזה הכרחי, לא להיבהל מזה. לא לעשות את הטעות המטופשת הזאת ולהגיד, אם הוא היה איש אחר, זה לא נכון, אין דבר כזה. אם הוא היה ההוא, מה פתאום ההוא? איזה ההוא? אין דבר כזה בעולם. כולם אותו דבר. איש ואישה זה אש ואש. רק שיוד קי בפנים. יוד באיש וקי באישה. אז אין יהיה איש ואישה ולא אש ואש. כשמכניסים את השכינה, זאת אומרת, תפקידכן היום, גבירותיי, ואני מדבר היום על כל הציבור, גם בסרט, אל הגברים, ואומר, תפקיד שכל אחד ואחד מאיתנו. אולי באמת כמעט בלי הבדל בין איש לאישה. לדעת שכשאני אתן חד צדדית, לא אני אקבל, ואם הוא יהיה בסדר, לא, הוא לא יהיה בסדר, והיא לא תהיה בסדר, ויהיה מיליון סיבות לצעוק ולהתרגז ולהתעצבן ולהתדחדך ולהתייאש ולהסתגר ולהיות באבל, אלף סיבות, מיליון סיבות. אני אחליט, אני נותן את האהבה. איך אני אעשה את זה? אני אראה את הטוב שבו. אני אחשוב על העבודה שהוא עובד. אני הגבר, אחשוב עליה. איך היא עובדת כל היום? איך היא במטבח? איך היא מטפלת בילדים? איזה חיים קשים היא חיה? כמה היא נתנה לי, כמה היא העניקה לי, אותו דבר שני הצדדים, איש אישה אישה לאיש. אני אבנה בתוכי את האהבה, אני אבנה אהבה, אני אקיים ציווי. זה לא הציווי היחידי, ושמחת בחגיך. מה זה, איך אפשר לצוות על שמחה? אני לא מרגיש שמחה, תפעיל שמחה. הגאון מווילנה. זה סיפור הכי אדיר שאני מכיר מהדורות האחרונים. באמצע תפילה העיר לו פסוק בתורה, הוא אמר, לא יודעים, 70 פנים או משהו כמו 70 פנים, הוא ראה את הפסוק מאיר באור השם, והוא עצר את התפילה שלו, זה היה בסוכות, הוא אמר כחצי מינות, 30 שניות, כדי לקבע, שיזכור את מה שהוא הבין בתורה. גמר את התפילה, הכל נשכח ממנו. לא זכר שום דבר. היה לו צער כזה גדול,
שהיה צריך לחכות חצי שעה עד שהוא אמר הלל. זה החלק הכי מזעזע לסיפור. היה לו כזה צער על משהו, על מה היה לו הצער, בנות? שהוא הפסיק את התפילה. אני אגיד, מיד הנביא ראיה. שהוא הפסיק את התפילה לחצי דקה. תכף אני אביא לזה ראיה מהמשך הסיפור. אז הוא חיכה חצי שעה וכפה על עצמו להיות בשמחה. אתם מבינים, הגאון מבין, לא אמר הלל, הללו, לא. אז איך אתה יכול, צער כזה גדול, הפסק את התפילה לחצי דקה, וגם שכחת את התורה, והראו לך מהשמיים, הוא כפה על עצמו שמחה. אני אכפה על עצמי שמחה, אני אכפה על עצמי אהבה, אני אכפה, אני אגיד, את חייבת, ואני אתייפה, ואני אהיה, אני אתן אהבה. אתם תרווחנה את כל העולם כולו. אתם הופכות את העולם לעולם הבא שלכם. מי שנגרר אחרי העולם הזה, הולך למקום שהעולם הזה הולך אליו. זה הביוב. מי שעומד איתן והופך את העולם הזה אל רצון השם, אני, כשדוד המלך אמר לאחיו של יואב בן צרויה, השם אמר לו כלל, שמעי בן גרה יצא וקילל אותו כללה נמרצת, נואף, ממזר, רוצח, צבוע, תועבה. אומר, מלך ישראל, אני הולך להוריד לו את הראש. השם אמר לו כלל. אומר את התורה, באותו רגע הוא נהיה רגל רביעית של המרכבה, של כיסא הכבוד. אברהם, יצחק, יעקב, דוד. הוא הפך את המציאות לעולם הבא שלו. השם אמר, אבל הוא ייתן את הדין הבן אדם הזה, וזה לא נוגע לי בכלל. אני הפכתי את שמי בן גרה לחלק מהעולם הבא שלי. אני עשיתי את העולם הבא שלי ממנו. השם אמר לו כלל, הוא באמת יהיה חלק מהעולם הבא שלי. זה החופה הזאת שכולם מתחברים אחד עם השני. אני הפכתי את העולם הזה לעולם הבא שלי. שיניתי את המציאות, לא נגררתי. עמדתי איתן, הורדתי את ואהבת לרעך כמוך בכל תנאי נגד מי שמקלל אותך, ואני מקלליי נפשי תידום, אנחנו אומרים בסוף התפילה. אז הגאון מבילנה המשיך אחרי זה במוסף, כפה על עצמו שמחה, כפה, ובמוסף בדיוק אותו דבר קרה לו. שוב העיר לו הפסוק הזה ב-70 פנים לתורה. הוא אומר לו, עצרתי אפילו שנייה אחת לחשוב על זה, גמרתי את התפילה וזה עמד לפניי כנתינתו בסיני. מה זה תפילה, גבירותיי? ותפילה זה אישה. תפילה זה אישה. תורה זה איש, תפילה זה אישה. תבנה, והגאון מבינה, לא ויתר שנייה לתפילה בשביל, במוסף, כלום. ישכח, לא ישכח. מה זה תפילה? תבנה את הכוח שיש לכם בעולם, בתפילה שלכם. אני רוצה לראות לכם סוד, מותר להתפלל 3 פעמים ביום. כדאי מאוד להתפלל 3 פעמים ביום. נשים אומרות, כן, אני לא חייבת, אני לא... אתם יודעות איזה כוח זה? איזה כוח אדיר זה? אתם משנות עולמות. להתפלל לבורא עולם. 3 תפילות ביום, כמו שאנשי כנסת הגדולה עשו תפילת 18, אם מותר להגיד אשרי לפני זה, ואפילו קורבנות, להתפלל, וזה כוח אדיר ועצום, שחבל לוותר על הזכות הזאת. אפשר להתפלל גם 1,000 פעמים ביום. אבל תפילת, שחרית מילה, לעשות כל מה שאפשר, להתפלל גם ערבית. זה הכוח שלכם. תפילה זו אישה. זה עולה מלמטה למעלה. תורה יורדת מלמעלה למטה. תורה היא המשפיעה. תפילה... היא לקבל, לבקש על כלל ישראל. למדתי 2 האחרונות בחייו של רבי חיים ברין, זכר צדיק קדוש לברכה. מי שלא יודעת, הוא היה במאה שערים, אחד מגדולי הדור, הצנועים והענבים. הוא אמר לנו ככה, כשסדאם חוסיין זרק את הטילים, העיף את הטילים על מדינת ישראל, על ארץ ישראל, היה רגע שכל נשות 100 שערים, נכנסו לבית כנסת המרכזי של 100 שערים, והתחילו שם יללות ובחיות, וכך אמר לי הרב חיים ברין, באותו רגע הוא הפסיד את המלחמה. זה רוח הקודש. באותו רגע שנשים נכנסו, והתחילו להתפלל ולבכות ולצעוק לבורא עולם, באותה שנייה הוא הפסיד, גמרנו את כל הסיפור.
זה רבי חיים ברים, אחד מגדולי הדור. מה זה כוח של תפילה? לא לוותר. אני רוצה לסכם את הדברים. אנחנו כבר מתאחרים. אנחנו באנו לפעול. אומר רמב"ן בסוף פרשת בו. אין טבע בעולם. כל הטבע ניתן לנו כדי שאנחנו נכפה את רצון השם עליו. אין לך טבע יותר חזק מטבע האנושי. כל הטבע בא לכפות את רצוננו על המציאות הזאת הטבעית. ואז היא נהפכת לנצחית. תפעלנה את זה. כלפי הילדים שלכם, הנכדים, בעליכן, חברותיכן, לדעת שיש לי תפקיד. אני מורידה את רצון השם לעולם. אני לא נפעלת מן העולם, הופכת להיות איזה כפיס עץ שנגרף על המים. לא. אני אומרת, איתן, יש לי תפקיד. יש לי תפקיד. אני נותנת אהבה. אבל, בלי אבל, חד צדדית. וכל שכן הגברים שומעים אותנו. חד צדדית. אתם תגלו אוצרות חיים. מעיין מפקה של אהבה, של חיים, של התחברות, שאין כמוה בעולם. עוד מילה אחת על צניעות. כי ביקש ממני יהודי חשוב מאוד, שאני אגיד על זה ממש דקות ספורות. מי מהנשים, הנשים הצעירות ששוות כאן, גם הנשים הצעירות, מוכנה לחיות עם איש שהוא הכל בסדר 100%, רק לא שומר על העיניים שלו. יעני, מסתכל פה, מסתכל שם, בלי להיכנס לפרטים. כולם מבינות. עכשיו קראו לזה שוטף את העיניים. מי מוכנה לחיות עם איש כזה? תרים את היד, אף אחד. למה אתם כאלה פרימיטיביות? אתם לא ליברליות ולא דמוקרטיות? מה זה הצרות אופקים הזאת? מה יש? יום מובטח על ידי אליהו הנביא שהוא לא יגיע לידי עבירה. לא יגיע לידי עבירה. סתם פוזל, מסתכל, נהנה פה, נהנה שם. למה לא מוכנות? מה יש? אני לא אתן את האפשרות לענות, אני בטוח שאם שאני אענה את התשובה, כולם תסכם להייתי. כי אישה יודעת בעומק נשמתה, שיש כאן ניתוק בחיבור הזה. רק בעם ישראל נקרא חיבור בין איש לאישה קידושין. רק בעם ישראל. בשום שפה בעולם החיבור הזה לא נקרא קידושין. אם תגידו באנגלית, I sanctify the woman, קידש לי אישה, יחשו אותה איזה כומר קתולי וישפרצת עליה איזה מים או משהו כזה. אין מושג כזה לקדש אישה. רק בלשון הקודש. רק בעם ישראל. אתה מקדש, הרי את מופרשת לי, הרי את מקודשת לי, מכל העולם כולו. זאת אומרת, חיבור של קדושה שאין עוד חיבור. יש חיבור בין אב לבן, בין אמא לבת, בין אחים, בין מורה לתלמיד, בין תלמיד למורה. יש הבדל אחד גדול בין החיבור הזה לבין כל החיבורים האחרים. מהו ההבדל? החיבור הזה מוריד חיים לעולם. החיבור הזה מוריד חיים. יש ילדים, על כן יעזוב את אשתו, את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, ובשר, איך בשר אחד? אומר רש"י בילד. זה פלא עצום. זה התאחדות דומה, שהתאחדות השם הוא כזה שם אחד, התחברות עם השם. שניים מובדלים יוצרים אדם שלישי, ששום חלק בו, אתה לא יכול להבחין מה מאבא, מה מאמא. חז"ל אומרים, לא בין מאבא, לא בין מאבא, אבל בכל מקום, הכל ביחד. יצור חדש, אחד. האחדות הזאת של היצור הזה, ביטלה את המוגבלות, ואת השונות של כל אחד ואחד מההורים. זה פלא עצום. זה קידושין. עכשיו, כתוב, אם חס וחס החיבור הזה הוא לא מושלם, אם החיבור הזה הוא לא מושלם, זה פגם בילדים. הם נקראים בני תמורה. אם אדם מוליד שהוא שונא את אשתו, או שיקור, או חושב על מישהו אחר, השם לכם, יש אחד שבשלות, זה פגם בילד. זאת אומרת, ההתחברות צריכה להיות מוחלטת. זאת התחברות שדיברתי עליה, שהנשמה מובילה אותה, לא הגוף. אם ניתן לגוף, אהבה שתלויה בדבר, בטל דבר, בטלה אהבה, די, היא כבר לא, אלה. אמנון שנה את תמר מיד אחרי זה. שנה אותה. כך כתוב בתורה. זה מבהיל, זה נכון. אני לא צריך לתת הסכמה לתורה, אני רק אומר, אנחנו יכולים לדעת זה מעצמנו. בטל דבר, בטל דבר, בטלה אהבה. אם האהבה הזאת היא לא בטלה לעולם,
זאת אומרת, ההתחברות הזאת של התקדשות שמולידה חיים וילדים. איך אפשר? חייבים להקריב קורבן. מי שרוצה להתקרב, חייב להקריב. זה אותו שורש. להתקרב זה להקריב. מה להקריב? אל תסתכל החוצה. אל תסתכלי החוצה. אל תגרמי לכך שיסתכלו עלייך. את פוגמת בקשר הקדושה. וגם אם את רווקה, את פוגמת בקשר הקדושה שלך עם בורא עולם. כי הקדוש ברוך הוא ועם ישראל זה כמו איש ואישה. אומר בורא עולם לעם ישראל, פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. נו, אני מאחל לכל אחד מהאנשים כאן שתשמע את זה מהבעלים שלהם כל יום. פתחי לי אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי, שראשי נמלטל, כמוצותי, לסיסל, את הכל אני רוצה לתת לה. אל תבגדי. אם את הולכת לבושה, זה בושה ונורא ואיומה, זה אלבון לצלם אלוקים. להיות אנושי זה אלבון לצלם אנוש. אני אומר את זה לשמאלנים בתוכנו. לא רוצה, צלם אנוש, אלבון. מה את שבחה נמכרת בקזבלנקה? מה את מוכרת? מה את מוכרת? מה את מוכרת? את הגוף שלך? זה את, זה את. זה הגוף שלך, זה את. שם ירחם, זה כיעור שאין כמותו בעולם. אני אומר לכם דברים כבייתם, אני עוד לא תקרא זקן. אני אומר לכם, אתה רואה אישה, יכולה גם להיות דתייה, חכמנה לישראל, אתה רואה אישה שמפארת את הצורה החיצונית שהולכת ברחוב, פשוט כיעור. אתה לא יכול להימנע מלראות את הכיעור. אני אשאל אתכם שאלה, איך יראה גבר שהולך כמובן ברחוב ועושה שרירים ככה, מראה שרירים ככה, איך נתייחס אליו? הוא דפוק, זה אדם שרות, מה איתו? וזה נקרא יפה, ויש לו באמת שרירים, ויש לו גוף יפה, כל הזמן הולך ככה, מראה את השרירים שלו. הרי זה לא ייתכן, נגיד זה הבן אדם הכי מטומטם בעולם, מה אתה מראה לנו? נו, מה ההבדל? אישה הולכת, מתאפרת, מה זה? למי את מציגה את זה? ולשם מה? זה לא יפה. זה בכלל לא יפה. זה יכול להיות אצל יפה רק אצל מי שהיופי שלהם מוגדר על פי מנקנים בובות כאלה בחלונות ראווה. מי שחושב שבובות בחלונות ראווה הן יפות, יכול לחשוב שאישה כזאת יפה. הצניעות היא הכרחית לקשר עם בורא עולם. כמו שאני לא רוצה שבעלי יסתכל ככה אני לא רוצה, בעלי ודאי לא רוצה שאני אסתכל, שהאישה תסתכל. כך בורא עולם לא רוצה את הבגידה הזאת. העולם הזה, זאת הבגידה בורא עולם. זה עשיו, האדום, האדום הזה. עד בבל תמוח, עכשיו פה העולם הזה. זה עשיו, יעקב, בכורה. לא, אני, אין לי עניין, אני לא פרייר. אני לא מוכן לאבד את הכל בשביל צוקריה טופי, מטופשת. לא מוכן לאבד. גבירותיי, הצניעות היא גם הכרחית לחיים שלנו. כתוב שיראה בך ערוות דבר, בורא יראה בך ערוות דבר, הוא שב מאחריך. במחנה, כשעם ישראל יצא למלחמה זה כתוב. אז אם בורא עולם רואה ערוות דבר במחנה, ושב, אין הגנה, אין שמירה, שם ירחם. את בוגדת בי, את עם ישראל, בוגדת בי, ואת אומרת, תעזור לי, תגן עליי, תשמור עליי. מה יגיד איש לאישה שתעשה ככה? שהיא חוזרת הביתה, אחרי שהיא, השם ירחם, עשתה, בקיצור, תימה את העולם, במחשבות הרעות שכל אחד, ואני אומרת, בעלי, תעזור לי, תגן עליי. מה, עכשיו את באה אליי? למה את לא נאמנה? צניעות זה נאמנות לקדוש ברוך הוא. צניעות זה לא דתייה, וזה לא חרדית. צניעות זה צלם אנוש. צניעות זה צלם אלוקים. צניעות זה אני לא גוף. אני אדם, אני נשמה. ואני לא רוצה, בשום פנים ואופן, להציג. כאילו אני סוס מרוץ, או אני לא יודע, בהמה למחירה. מה זה? לא מוכנה. ודנה, אין יופי גדול מזה. אין יופי גדול מזה.
שבורא עולם יעזור לכולנו ויזכה להתחבר לקדוש ברוך הוא בקדושה ובטהרה, ונוליד את חיי העולם הבא שלנו של כלל ישראל בשמחה עד 120, אמן ואמן. Thank you.